למטה. ורוד. זה? כן. הכובע. זה כובע? כן. גם פה ורוד? וגם פה ורוד. אוי, כולה ורוד? כן. זה לא יפה. לא, עכשיו פנים. אבל זה לא יפה. לא. יפה עשית. ממה? תעשה עוד משהו, מה זה? לא, פאפה לא עשה כזה לפנים. כן. ועכשיו אנחנו רוצים חום. זה? פה. פה? כן. ועכשיו נעליים. צהוב. זהו. גם פה. זה כבר טוב. זה טוב. אבל בוא נשנה שמלה, זה לא יפה. זהו. זה לא יפה שמלה. טוב. יש פה גם פרחים, תראה. פאפה ולעשות שמלה באדום. ויהיה. זהו. לא, נשנה את זה, נו מה זה? טוב, אבל לי יפה. כן, בוא נעשה ככה, יותר שמח ככה, גם רציתי ככה. פרחים, נצייר פרחים? ככה? יפה? עכשיו אחר.